בנה, מה לקח להם, אבל הוא אומר אפילו תושבי המקום מטומטמים, למה עמדו באמצע הכנרת וחיכו? לא ברחו, אלא כאילו, בטח הם יחכו, יסתכלו לבתים שלהם. אז הוא אומר שצבא לא מרדף אחריהם ושחט אותם בתוך הכנרת, מי שניצל מהמרד, מהקרב הימי, דבר על קרב ימי, שהכנרת הפכה להיות אדומה, הוא מסבר את זה בסיפור, כלומר הוא מציין את זה, מתאר את זה כמו סרט, הוא אומר שנלקחו, מי שניצל מהמרד, נלקח לשבי באסטדיון של טבריה, מזכיר אסטדיון, אנחנו יודעים איפה האסטדיון, מי שמכיר טבריה צריך להוריד את מלון גלי כנרת היום, ושם האסטדיון קיים, ושם היה משפט של מי שנשפע מהקרב הימי, וחלק קטן, הוא מציין 6,000 אנשים נלקחו לתהלוכה ברומא, לתהלוכה המפורסמת בשנת ה... והוא אומר שנהרגו 40,000 בכל, סך הכל נהרגו 40,000. אנחנו יודעים שיוסף מתתיהו, ואני מקדים את המאוחר, הוא יש לו בעיה במתמטיקה. היום אנחנו, מבחינת הסיפור שלו, הארכיאולוגי הוא צדק. הכל, כלומר, אנחנו בתוך היישוב לא רואים הרס, מה שכאילו, התנגדות פיזית, מה שאתם מכירים בגמלה או יודבת, הוא לא קיים פה. פשוט אנחנו באנו, פותחים את הפני שטח, ישר אנחנו דוח נוחתים למאה הראשונה, אז אין לנו בו שרידים של הרס, שריפות, אקשן, הכל התנהל בכנרת. הוא אומר, הכל התנהל מחוץ לטבריה, והיום אנחנו, אחרי התגלית של בית הכנסת, אנחנו נכיר את היישוב, אם זה ארבל, ואת הסלע הזה של ארבל, שזה בית הדברות, הכנרת מצד אחד, המזח, הדרום, אני יודע בדיוק, זה היישוב, כלומר, אין לי אפשרות להמשיך את זה דרומה, ופה הצפון אני יכול להכניס בתוך היישוב הזה, כלומר, גודל האוכלוסייה, בין 10,000, אם תאנסו אותי, אני אגיד 15,000. זה המקסימום, 10,000 זה הסדר גודל של היישוב. הוא מציין שזה יישוב התחיל בתקופה היוונית, וזה גם בחפירות רואים את זה, שזה יישוב התחיל בתקופה היוונית, מאה השנייה השלישית, יותר בדרום, אצל הפרנסיסקנים. גם החפירה, אני חוזר לדוחות, אני רואה, יש להם נוכחות יוונית חזקה. גם החפירות שהיו בדרום, כמה רובעים, אנחנו רואים נוכחות יוונית נוכחה. המזח קיים גם כן בתקופה היוונית. איפה אזור הכנסייה, אנחנו נבקר שם, אנחנו רואים קצת יווני, אבל באזור של החפירות שלנו, כפי של המקסיקן, המשחילים שלנו פה, ממש אזור המקוואות, מי שנכיר, אין לנו יווני. ישר, אנחנו ברגע שאני מקלף פני שטח, אני ישר נוחת למאה הראשונה. ולמזלנו, וזו חפירה ארכיאולוגית קלה, אני מסיים את החפירה, ברגע שאני מוריד את פני שטח, אני נוחת, אני... כלומר, השכבה העליונה, אני מוצא אותה, זו שכבה אחת, שני שלבי בנייה, אני מוצא ישר מאה הראשונה. חד תקופתי, מבחינה ארכיאולוגית, זה קל לחפור פה, צריך פה רק, ממש, זה קל, אותה קרמיקה, אותה מטבעות, כלומר, זה חד תקופתי. להבדיל מיישובים אחרים, ששמה יש המשכיות, נניח בבית שאן, אתם מכירים את בית שאן? שם כל פינה, אתה רואה 20 תקופות, צריך 4 ארכיאולוגים, גם הם לא מבינים מה קורה שם. פה חד כפרי, פשוט מה שאנחנו הולכים לראות, הכל מתחיל מהראשונה לספירה, יש קצת מהראשונה לפני הספירה, גם את הכנסת, וזה סוף פסוק המרד. זה המרד הגיוני. רגע, אבל בעצם אתה אומר שכאילו בשוליים מסביב, הדרומיים והמזרחיים, יש יווני. יש יווני, אוקיי, אני רק אסיים. כלומר, באזור הדרומי יש לנו מתחיל יווני, רק אני אחדד את זה, מתחיל יווני, היישוב מהראשונה לספירה עד למרד מתפתח לאזור הזה אחרי 70, אחרי 70, אפילו תחילת מאה השנייה, קצת היישוב ממשיך טיפה בדרום למאה השנייה, מאה השלישית, קצת ביזנטי, כנסייה, מנזר, whatever, שמעתם על זה, זה כתוב, הפסיפס פה שמוצג פה ברפליקה כאן, זה מהכנסייה. או מנזר, פעם אומרים מנזר, פעם אומרים כנסייה בצד דרום, איפה העמוד חשמל הגדול, למטה שם מצאו מבנה ביזנטי, יש אסלאמי, עבאסי, ימי הביניים, מפעל סוכר ימי הביניים, ושם היה גם יישוב של 48. הכל בדרום, אצלנו, דוח אתה נוחת לתוך המאה הראשונה, לתוך החלון הזה, ומתחת למאה הראשונה אנחנו מוצאים מי התהום. עד היום, כמה מטבעות? בחפירות שלנו, אם זה מעניין אותך, כמעט 6,000 מטבעות, עלות ניקוי
ניקוי בטעות מטבע 10 דולר. לכן אנחנו לא מתקדמים הרבה. זה להשוות, בוא נגיד, במצד אשר מצאו בעיר רשתות 75 דולר. בכל מצדה. או, זה עיר. שזה הרבה יותר קטן פה. כן, זה עיר, תכף תראה איפה, מה יש בעיר. זה עיר של, יש לה חשיבות. בבית שם מצאנו 40,000 מטבעות. עוד שאלה קטנה. מוטי אביעם. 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 כשעשיתי השתלמות איתו בכפר נחום, הוא אמר, גודל כפר נחום היה בערך 1,700 אנשים. אתה מסכים עם זה? אני לא בדקתי כפר נחום, אנחנו נגיד לך ששם, לפי השיחות שלי עם מוטי אביעם האחרים, אנחנו מדברים על כפרים. ופה אנחנו מדברים על עיירה. זאת אומרת, היא פה הרבה יותר גדול מה... בדיוק, זה עיירה, עיירה ותכף נראה בית זוג. כשנטייל נראה את השוק, בית הכנסת זה קיים, אבל בעוד אתרים, אבל שוק זה עיירה. לא פוליס, לא תביעו מטבעות, אבל זה עיירה. יש חלק אפילו אומרים עיר. יש לה גם תכנון, יש לה תכנון להבדל מהדברים. אבל זה סיפור, הבעיה של זמן, אבל אוקיי. ועשיתם איזושהי בדיקה צפונה, אתם יודעים עד איפה העיר ממשיכה? כן, תכף, אני עוד לא נכנסתי לארכיאולוגיה, אני רק מזכיר. אני מקווה שכיסיתי את המבוא בהקדמה, נכון? בסדר? עברנו. אוקיי. וזה התחיל כמובן ככה. אני אקדים גם את המאוחר עוד פעם. ברגע שגילינו מה שגילינו והבנו שהארכיאולוגיה פה חזקה, בדקתי כל פינה. לא רק את העיסוק של בית המלון, בדקתי כל בינה פה, בתוך המתחם של בית המלון, ולמעשה אנחנו היום, אני שקט, אפילו בחוץ, התחלנו, הראייה שלנו במגדל השתנתה, ואנחנו לא, זה לא חפרת הצלה, אלא מוקד של מחקר ומדע, ויש המון מה ללמוד מזה. בתחילת הדרך, כשהתחלתי את החפירה, אני, איפה האגף הצפוני, אם אנחנו באנו בשביל הבנייה, לא בשביל הארכיאולוגיה, אני מצאתי תעלת ניקוז. ענקית, רוחב 2 מטר, לא מזמן קראתי, מישהו כתב 4 מטר, אבל היא רוחב של 2 מטר. למעשה, אתה עומד בתוך התעלה, זה תעלה כמעט באורך השטח שלנו, אתה מסתכל טיפה מערבה, אתה רואה שזה למעשה ועדי נחל ארבל. למעשה, זה תעלה שמנקז את נחל ארבל ונשפכת לכנרת במנוע שטפונות לכיוון הזה. זה התעלה. ואיך אמרו לי פאדר ג'ון, כשהתחלנו את הדרך, שם התחלתי, 2009. התחלתי שם, גם התחלתי איפה האזור של הקשתות, איפה המסעדה, מצאתי בריכה ענקית, קוטר 13 מטר, פירקנו אותה כמובן. היום אני חכם מה זה הבריכה, למעשה זה הבריכה שהביאו את הדגים, החזיקו את הדגים בבריכה הזאת, לפני שהכניסו אותם לתוך השוק. בתוכנית הקטנטונת הזאת מצוירת שם את הבריכה, אני... רוצה, יש לי פנטזיה לשחזר אותה, פאדר ג'ון בינתיים מאמין לי, יש לי מזל עם זה, אני רוצה לשחזר אותה, להחזיר אותה, פירקתי אותה מסודר, רוצה להחזיר אותה בתוך השטח של בית המלון. אז איך פאדר ג'ון אומר לי, התעלה בכלל הדרך, זה חשוב התעלה הזאת, אתה תעצור אותי, אמרתי לו, לא, זה תעלה, אני אצלם, אני אתעד, ולתוך החפירה הארכיאולוגי, וזה תעלה. ולמעשה, כשמצאנו את התעלה, אתה אומר, רגע, אני מחוץ ליישוב, זה תעלה. תעלה שחוצה את היישוב, בשני הצדדים כמעט 30 מטר, אין לי כלום, אין לי כלום. הבריכה זה כאילו כמו מתקן חקלאי, הבריכה המפורסם שדיברת עליה, והתחלנו את החפירה שם, הבריכה, איפה המבנה היפה, המפואר, הכנסייה, מצאנו את הנמל, המזח, ואנחנו נתייחס לזה שני שם. באזור שהתחלתי את החפירה, עליתי בחפירה, מאזור הגמלים, כאילו, מאזור הכנסייה, ועליתי לכיוון מערב, לכיוון השקע הזה שאתם רואים אותו, שעוד כמה חודשים אנחנו הולכים לבנות את הגף הצפוני, הדרומי של בית המלון, מצאנו את השוליים של הבתים. השוליים של היישוב. כשמצאתי את השוליים, אמרתי, אני מבסוט. למה? יש לי ארבל פה, בית הגברות, מכירים את זה? הכנרת, דרומה, היישוב נסגר, אין אפשרות, והנה הצפון, אני ככה. אני תוחם את היישוב, וכשאני אומר 10,000, 15,000, על פי השטח. זה, כלומר, זה השטח. אז פה מצאנו את השולים של היישוב, השוליים של היישוב. ואז הגענו לפינה המפורסמת בחפירה. כמה דונם? לא ספרתי את זה, תבדוק את זה. צריך למדוד את זה, כל פעם צריך למדוד את זה. מבחינת הסיור שלנו, אנחנו, לפני שנרד לתוך המים, הסיור שלנו עכשיו נרד לבית הכנסת,
נעשה סיבוב סביב לבית הכנסת, נחזור לאבן המפורסמת, בגלל שאלת המבחן היא רק על האבן, ונעשה את החנויות, נחזור מהדרך הזאת, נלך לאזור המקוואות, בית העמידים, נחצה אותו, תזכירו לי לעשות תצפית על הבריכות, אם יהיה לנו, או שנראה את זה, נראה בדיוק, כך חוזרים, עוברים לשטח איפה בעלי החיים שם, הפארם זה שם, יש עוד שטח שאני הולך לפתוח אותו בקיץ, שווה שתראו אותו, תצפית, נלך לנמל ומשם אתם נמשיך לבית, לכנסייה, תלוי בשאלות הקשות שלכם, תלוי בפיד שנמצאת. שאולי התעלה... לא, התעלה הייתה מחוץ ליישוב. לא תעלה. הבתים, הבתים. שאלה של הבתים. כן. אז נעשה רגע, אם אתה יכול שוב פעם לחזור על זה, כאילו היישוב מפה ולכיוון הדרומי.